הטבח דניאל רצה לעשות סלט יוונית. סך הכל, אמרת לה 800 גרם. שימו לב איך כתבתי 800 גרם, גרם, ג'י-אר, גרם. אוקיי, אז הוא לקח מתכון ומתחיל לקרוא מה בעצם הוא צריך לעשות. מה לקחת? אז כתוב שם 40%, שימו לב איך אני כתבתי אחוז, 40% עגבניות, 30% גמבה, 10% בצל, וכל השאר מלפון. אהה, שאלה, כמה גרם של מלפפון הוא צריך לקחת? נו, קודם כל, שימו לב, מה כתוב פה? אחוז. רואים שני אפסים? אחד, שתיים. קטנים כאלה. בסדר, קטנים, זאת אומרת, השלם אחד, אני כאילו צריך לחלק למספר שיש לו שני אפסים. לאיזה מספר יש שני אפסים? אז יש לי 100. זאת אומרת, 1%, אחוז אחד, זה בעצם מאית. הנה, מאית. מאית ואחוז אחד, אותו דבר. אפשר להגיד מאית, ואפשר להגיד אחוז אחד. אחוז אחד זה מאית. אפשר להגיד אחוז, מה זה אחוז? מאית. מה זה מאית? אחוז אחד. וזאת אומרת, 40%, אני יכול לכתוב ככה, 40 כפול אחוז 1, 40 כפול 1, 40, יוצא 40%, אבל 40 כפול, מה זה אחוז? אחוז זה מיד, הנה, אז מה בעצם אנחנו קיבלנו? אנחנו קיבלנו 40 כפול 1, חלקי 100, מה זה 40? זה 4 כפול 10, כפול 1, חלקי 100, מה זה 100? זה 10 כפול 10, 10, 10, אי אפשר למחוק, כי 10, חלקי 10 זה 1, ומה נשאר? 4 כפול 1, 4, 4 עשיריות, 4 עשיריות, או אפשר לכתוב את זה כשבר עשרוני, 0.4. זאת אומרת 40% ו-0.4, אותו דבר. יפה, בוודאי. אז 800 גרם, אנחנו חזרים לבעיה, זה סך הכל 100%. זה כל הסלט, הכל, הכל, כולל עגבניות, במבה, בצל, מלפון, הכל ביחד. זה 100%. אהה, 40 ועוד 30, 70. 70 ועוד 10, 80. זאת אומרת, כמה אני אשאר למלפפון? אחוז. זה 100%. מסך הכל צריך לחסר מה שקיבלנו פה, 80%. כמה נשאר? 20%. מהכל הסלט זה מלפפון. נו, מה אנחנו צריכים לעשות? מה זה 20%? עכשיו שאלה, מ-800 זה 800 כפול 20%, זה נקרא 20% מ-800. נו, נשים עכשיו תרגום. אני אעשה פה קו חילוק, כי אני יודע שאחוז זה מאית, למאית יש קו חילוק, הנה כתבתי 800 כפול 20, ואחוז 1 זה מאית, הנה כתבתי פה, שימו לב, עכשיו אני יכול לעשות צמצום,
מה זאת אומרת צמצום? שימו לב. מה זה 800? זה 8 כפול 10 כפול 10. מה זה 20? זה 2 כפול 10 או כפול 1. עכשיו, מה זה 100? זה 10 כפול 10. עכשיו, 10 חלקי 10 זה 1. אנחנו יודעים, אם אנחנו כפלים כל מספר לאחד, אנחנו מקבלים אותו מספר. או אם אנחנו מחלקים איזשהו מספר באחד, אנחנו מקבלים אותו מספר. זאת אומרת, 10 חלקי 10 זה 1, אז אפשר למחוק את זה. 10 חלקי 10 זה גם כן 1, אפשר למחוק את זה. מה נשאר אצלנו? 8 כפול 2, 16, 16 כפול 10, 160, 160 כפול 1, 160, זאת אומרת יוצא פה סך הכל 160 גרם, זה כל הבעיה, זה כל הבעיה. אז בסיכום מה למדנו? מה זה אחוז אחד? אוי, שכחתי, מה זה אחוז אחד? הזכרתי, מאית, מאית ואחוז אחד, זה אותו דבר. אוקיי? אז עכשיו אני שואל שאלה. 40% של עגבניות. כמה עגבניות טבח דני לקח לסלט טבעני? 40%. איך למצוא 40% מ-800? צריך לקחת 800 ולהכפיל ב-40%. אהה, כמה זה יוצא? 800 כפול 40. מה זה אחוז? זה מאית, הנה. אז מה אנחנו עושים? מצמצמים 0, 0, 0, 0. הסברתי. 0, 1, אחרי 8 זה כמו 10, 10 חלקי 10, יוצא 1, עוד 10 חלקי 10, יוצא 1. אז פשוט אנחנו מוחקים את האפסים שנמצאים אחרי איזשהו מספר, במקרה שלנו, אחרי 800, ואחרי 8 ואחרי 1. אוקיי, מה נשאר? 8 כפול 40, 8 כפול 4, 32, ומוסיפים עוד 0. אז 320 גרם של מה? עגבניות. אהה, 10% מ-800. 800 כפול 10%. נו, כמה זה יוצא? אהה, 10%. נו, בהמשך, זה ברור ש-10% זה עשירית. עשירית מ-800. זה 80, אז בואו נעשה את זה כמו שאנחנו יודעים. בינתיים זה 800 כפול 10. מה זה אחוז? הנה כתוב פה אחוז. זה מאית. 0, 0, 0, 0. 8 כפול 10 יוצא 80 גרם. נו זהו. זהו. זה מה ש... קורה בבעיה היפה שלנו. זהו, לייק, ילדים חמודים, ותודה רבה, כל טוב, להתראות.